אורי צבי גרינברג כתב את בזכות אם ובנה בירושלים. אם על בנה מקוננת, בני, בני, תשעה אחרי לידה ולילות לפני הריון, לילות כמיהה, איך עבדת בשרי ודמי בשדה עבדה. הוזנך בני הטלטל לגדות מצח, כף ידך בני החיוך העיני צד כתף. פעם שבת מטיול ואמרת בכל לב, אמא זה היה כדאי, לא ראית ירושלים של זהב לעת ערב, כיתתנו רגלינו היטב ברגהרים ובקעות, אני עייף. בני, בני, והצעתי לך מתעדך צריכה, ושכבת לישון, ושכבתי אני לישון. מה מאוד מתק לילה זה, בני, בני, פרי מגד חיבת לילה ראשון. איך הרגיך כדור עופרת קטן, ודי, ואין לי בן, בני, בני. אתה לא תבוא עוד הביתה ותגיד שלום אמא, ולא יראה גם פניך בראי. אותה קומה, אותה בלורית זהה, אותו חיתוך דיבור, מה יש לומר? כן, אנחנו מאותו אנחנו שנינו מאותו שדה האור, חצינו הצבא בערב שרנו יחד לתקרה כי אנחנו מאותו תמיד בפר, בסימו ובסדרות אהבנו את אותן הנערות אבל בסוף אמרנו אין דבר והכל נשאר בתוך הפר ברחנו את אותם המקומות הלכנו אל אותן המלחמות זכרנו על קוצים ועל דבר אבל שבנו יחד Thank you.
שלומי חסר לי כל הזמן, כלומר זה כמו ש... לא יודעת, כמו שבן אדם יודע שיש לו שיער חום או עיניים כחולות, אז שלומי נמצא איתי כל הזמן, כלומר זה לא שאני צריכה לחשוב עליו במיוחד, או שאני... כלומר, הוא איתי כל הזמן, 24 שעות ביממה. הרבה פעמים מ"פ מקבל החלטה שהוא עומד מאחורי הכוח ושולח את החיילים קדימה, אבל שלומי היה מאוד מאוד חשוב להגן על החיילים שלו ולקחת את האחריות על המשימות, אז הוא העדיף להיות הראשון, תמיד. וככה זה גם היה במשימה הזאת. שלומי היה בחור מאוד חסון ומאוד חזק, ואתה לא מצפה שמשהו יקרה לו. אתה לא מצפה שמשהו רע יקרה לו. אז החלום הזה שהוא בעצם בא ומודיע לי שהוא לא נהרג, התיישב עם הפנטזיה הזאת, אבל היה לי נורא עצוב להתעורר ולראות שזה לא ככה. זה יכול להיות סוג של רגשות שאני מתגעגעת אליו ושהוא חסר לי, זה יכול להיות סוג של... שיש לי רגשות אשם על זה שאני המשכתי והוא לא. שאני התחתנתי ושעכשיו אני בהיריון, והוא לא. שהוא לא זוכה לדברים האלה. אז כאילו, זה סוג של רגשות אשם, שאני יודעת שברור שהוא לא היה כועס אליי, אבל אני בכל זאת מרגישה צורך לדבר איתו על זה. וזה יכול להיות סתם לספר לו דברים. או אם יש... סתם לספר לו דברים. Thank you.
יונתן גפן כתב, היי בני אדם, אתם רק אורחים, באתם לזמן מה, אתם תכף הולכים. היי בני אדם, אתם לא נשארים, באתם לביקור קצר בין הרחם לבין הקברים. הקהל מתבקש לקום לשירת התקווה.
תם טקס ערב יום הזיכרון. תודה שבאתם ולילה טוב.